מה המצב? פה בסדר, בדיוק חזרתי בלעשות כלים. תודה רבה על אז, זה היה די מצחיק, זה היה הרעיון שלי ושלה. תוך כדי האוכל, הלייקים נערמו, זה היה די מצחיק וגדול. וזה היה מצחיק, אני רוצה לזכר, בסדר. יונתן הראל, רוצה טל סלייד, באתי, אני אפילו רושם אותם, יש כל כך הרבה ילדים. אז בשביל טל סלייד, אני אלמד את זה. בגדול, הקטע של הכלים, הגבר צריך לעשות, זה הגבר החדש בגדול. אני מאוד אוהב לעשות כלים, זה מאוד מרגיע, אתה חושב כאילו ברגוע. אבל אז היה את הקטע של, בדיוק עשיתי כנפיים, ויצא, ולא היה נייר כסף, ואז כאילו אני מתחיל לעבב את זה, ואני אומר, אין מצב שאני לנקות את זה? אמרתי לה, חכי שנייה, רוצה עוד משהו מצחיק? שמתי את זה, הלכתי, בא, שם את, את כל הדברים וזה, באים, 45. אני מסתכל עליה. ואז היא צחקה, ואז היא התחיל להיות בלגן, מכיר שלושה ימים, 300, קיצי, 80, אני יודע מה זה. אז כמובן אני אעזור לכם בלייק אצלכם. היא מתחיל להיות מאוד בלגן שם, אז כאילו, אל תתבאסו אם ילד ביקש ולא קיבל, אני עושה, אין בעיה, פשוט אני אבחר מדי פעם. אתם מתחילים לרעיונות, והכל בסדר. מה המצב? סבבה. בלי קשר, בערבית סבונה, זה סבון, סבון כלי, מי סבונה. הקטע הוא טל סלייד. בוא נגיד שזה מדרכה. האלה שבאים כאילו, יש מלא ילדים אצלי שם, שכל מיני כפרים, כל מיני, לא יודע, מושבים, שנוסעים במדרכות. בהתחלה בשביל טל סלייד, קודם כל, כדאי להתאמן ככה. פעם היינו מתאמנים, בוא איתי, תגיד. הקטע הוא שלבוא מקדימה, להתקע ככה על מדרכה, להתקע סתם פייבו, ואז אני עכשיו להתקע את זה. שאתה צריך לדעת, שאתה מתאמן, מתאמן. להישאר, לדעת את זה. בהתחלה על מדרכה, רק בשביל להתקע. ולאט לאט אתה בא, שים לה טיפה שווה, בילדים הקטנים, לא המבוגרים האלה שגילו זה. לבוא טיפה יותר בזווית. אם כמה שיותר, מכאן, כמה שיותר תבוא בזווית כזאת, אתה יהיה לך יותר את האפשרות קדימה. אם אתה בא בזווית כזאת, כמו שאני אוהב, אני לא אוהב כל כך קרבים, אני פעם הייתי נוסע. כזה נותן לה כאילו בערך איזה, לא יודע, איזה שלוש או שתי מטר כזה, יורד, או פייקי או רגיל. אני אוהב בדרך כלל את הפייקי כי זה טאק זריקה. זה יותר כזה ככה והולך איתו רגיל. רגיל, סבבה, תמשיך פרען. טל סלייד, בוקר, שמש, גולדה. ביי. אוקיי, סבבה, זה טל סלייד, בכיף, החזרתם אותי לגולדה. אתם נותנים לי כאילו את האפשרויות לחזור לטרקים, כי אין לי זמן, אני עובד 7-5 כל יום, נגר וזה, אין לי זמן להתאמן לכל הדברים, אני עושה דברים שכיפי. ותודה רבה לך, זה בשבילך יונתן. אני אנסה, עשיתי פעם פה סוויץ' טל סלייד 390, אם אנחנו בעניין של הטל סלייד, מקווה שילך, בכיף, טל סלייד. כוח עליי.